לבית באור, והיא נתנה כבר שיעורים פה, ואנחנו יודעים שהיא יודעת תורה, אף על פי שבעצם התחום שלה זה בתחום אחר לגמרי, היא במשרת המשפטים, במשפטני בחירה במשרת המשפטים, והיא תיתן לנו את השיעור. בשבוע הבא השיעור יהיה שיעור קצת מיוחד, אני לא אגיד לכם במה הוא מיוחד, אבל הוא יהיה קצת מיוחד, והוא השיעורו של דוקטור צבי גסטפירד, מי שהיה מנהל של מדרשת אפרתה, ובינתיים אנחנו נשמח לשמוע את הגברת נעמה. בוקר טוב. קודם כל, אני מאוד שמחה להתארח פה, זה בהחלט זכות שאתם מאפשרים לי ללמוד ביחד. אנחנו בפרשת חוקת, הנושא שאני מבקשת לדבר עליו היום הוא הנושא של האירוע של הוצאת מים מן הסלע. הזכירו גבי שבאמת מה שאני עושה לא נוגע ישירות לתחום התנ"ך בעיסוק היומיומי שלי, אבל הבחירה שלי בנושא הזה דווקא כן קשורה לעיסוק שלי, מפני שבמשרד המשפטים אני במחלקה הפלילית, ותחום האחריות שלי הוא הנושא של ענישה, של ענישה במשפט הפלילי, ולכן סיפורים על חטאים ועונשים מעניינים אותי, מושכים אותי. נדבר היום על האירוע של הוצאת מים מן הסלע, החטא ועונשו, נושא שדנים בו הרבה, מדברים עליו הרבה, הוא אירוע מאוד מאוד מכונן. נבחן גם אנחנו ביחד כמה היבטים שנוגעים אליו. אני מניחה שקיבלתם את הפעם מקורות, חשבתי שאולי לפני שנתחיל נקרא ביחד קודם כל את הפסוקים שעוסקים בפרשת מי מריבה בפרשה שלנו, במדבר פרק כף, אז אני מבקש רגע דקה לקרוא את הפסוקים הרלוונטיים, ברשותכם נעשה את זה רגע יחד. יש לכם טבלה שמשווה את אירוע הוצאת מים מן הסלע בספר שמות לבמדבר, כרגע נקרא רק את במדבר, צד שמאל של הדף. ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש ותמות שם מרים ותיקבר שם. ולא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון. וירב העם עם משה ויאמרו לאמור, ולו גוונו בגווה אחינו לפני השם. למה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה למות שם אנחנו ובעירנו? ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים עין לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, ויפלו על פניהם וירא כבוד השם עליהם, וידבר השם אל משה לאמור, קח את המטה והקהלת העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן מימיו, והוצאת להם מים מן הסלע והשקית את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו. ויקהילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע, אל פני הסלע, סליחה, ויאמר להם, שמעו נא המורים, מן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירם משה את ידו, ויקח את הסלע במטה. Son métier, elle est juriste au ministère de la justice, la fille qui parle. סליחה? תמשיכי. וירם משה את ידו, ויקח את הסלע במטה ופעמיים, ויצאו מים רבים, ותשת העדה ובעירם. ויאמר השם אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. הם המי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בם. אנחנו, אירוע דומה באמת, כמו שאנחנו זוכרים, אירע כבר מסופר לנו בפרשת בשלח, בחומת שמות, גם שם לא היה מים לעדה, וגם שם הוציאו להם מים מן הסלע כדי שהם ישתו. לא נקרא כרגע את כל הפסוקים של פרשת מסע ומריבה, אבל לפני שניכנס לעובי הקורה, אני כן מבקשת לשים לב לכמה הבדלים בולטים בין שני האירועים האלה, בין שתי הפרשיות האלה. ההבדל הראשון שהוא הבדל מאוד בולט, וצריך רגע לשים אותו ברקע הדברים, הוא ההבדל בעיתוי. פרשת בשלח, אנחנו נמצאים אחרי קריאת ים סוף, עוד לפני מתן תורה, יש לנו שם כמה אירועים שבהם העם נתקל בקושי קיומי, פרשת מרה, מים המרים, היעדר מן, והבעיה ברפידים של חוסר מים לשתות. והבעיה נפטרת שם על ידי הוצאת מים מן הסלע בהקעה, תכף נדבר על זה. כאן אנחנו נמצאים
בעצם קרוב ל-40 שנה אחר כך, לפי רוב הפרשנים, אנחנו נמצאים כאן כבר בשנה ה-40, אנחנו יודעים את זה, יש כמה אינדיקציות כמובן, אבל די פשוט לראות את זה. א', הפרשה שלנו מתחילה, הפרשייה הזאת מתחילה במותה של מרים, אנחנו כבר בסוף דור ההנהגה, הם נמצאים גיאוגרפית בקדש, כבר סמוך לגבול הכניסה לארץ, עוד רגע הם יבקשו לעשות, להיכנס במהירות לארץ ממלך אדום, מה שלא יצליח להם. אנחנו נמצאים בעצם בתקופה היסטורית כבר אחרת מבחינת, מבחינת דור המדבר, דור המדבר כבר איננו, עכשיו אנחנו מדברים על דור הנכנסים לארץ. זה הבדל בולט אחד. הבדל בולט נוסף הוא כמובן המטה, זה הבדל מאוד מרכזי בפרשת שמות, תסתכלו בפסוק ה', כבר בציווי עצמו הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עבור לפני העם, קח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הקית בו את היאור, קח בידך והלכת, ואני עומד לפניך שם על הצור בחורב, והקית בצור ויצאו ממנו מים. משה מודרך לקחת את המטה המזוהה בתור המכה שעשה את המופתים באמצעות הקאה, ואכן גם כאן הוא מצווה להקות בסלע. ואילו בפרשת במדבר אצלנו, בפרשת חוקת אצלנו, המטה הוא, יש פה איזה מסתורין לגביו. קודם כל הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את המטה סתם, הוא לא אומר לו איזה מטה. וגם בציווי של הקדוש ברוך הוא בכלל לא ברור מה עומד להיות, מה עתיד להיות התפקיד של המטה הזה. זה בעצם, אתם מכירים את האמרה על האקדח שמונח על השולחן במערכה הראשונה, משהו צריך לקרות איתו עד המערכה השלישית. כאן אמנם קורה משהו עם המטה, המטה אחר כך תופס תפקיד מרכזי בסיפור, אבל בגלל האופן שבו משה פעל, לא בגלל הציווי. בציווי עצמו לא ברור לנו מה תפקידו של המטה. כבר עכשיו נעיר שהרשב"ם וגם החזקוני מזהים את המטה הזה לא בתור המטה של משה, אלא בתור מטה אהרון. אני אקריא לכם רגע את דברי החזקוני, לצערי זה לא מופיע בדף המקורות, אני אקריא. אומר החזקוני, קוני, קח את המטה, זהו מקלו של אהרון, והכתיב כאן ויקח משה את המטה מלפני השם, וזהו מקלו של אהרון, כדכתיב בפרשת קורח, השב את מטה אהרון לפני העדות למשמרת לאות לבני מרי. זאת אומרת, כאשר משה לוקח את המטה, הוא לוקח אותו מלפני השם. איזה מטה נמצא מלפני השם? המטה שרק בשבוע שעבר שמענו שמשה מצווה להפקיד אותו באוהל מועד אחרי פרשת קורח ופריחת המטה, וזה, ואז גם מאוד מעניין הקישור שעושה החזקוני פה, מפני שבפרשת קורח, מה שנאמר, אני גם אקריא פה, ביומר השם אל משה, השב את מטה אהרון לפני העדות למשמרת לאות לבני מרי, ותחל תלונתם מעליי ולא ימותו. זאת אומרת, המטה הזה לא רק שהוא מושם במשמרת, אלא שיש לו תפקיד מאוד מובהק של עדות למרים של בני ישראל. ובאמת, לא בכדי, כאשר משה לוקח את המטה הזה, המילים הבאות שלו אל העם, הם שמעון ההמורים. המטה הזה נושא איתו את הזיכרון הזה של המרי, ולכאורה, כאשר משה מצטווה לקחת את המטה הזה, זה המטען הגנטי שהמטה הזה מחזיק איתו באירוע הזה. אז הנה, הצבענו על עוד הבדל בין פרשת שמות, בין פרשת בית שלח לפרשת חופת, לגבי התפקיד של, של המטה באירוע. עוד הבדלים בולטים שכרגע לא נתעמק בהם, הם גם נוסח תלונת העם ובעיקר תגובת משה. בפרשת שלח משה מנהל איזשהו דיאלוג עם העם. העם אומר לו בעצם פעמיים, קודם הוא אומר, תנו לנו מים ונשתה, עונה להם משה, מה תריבון עם הדין, מה תנסו את השם. אבל הבעיה לא נפתרה, העם עדיין צמא, וילן העם על משה, ויאמר למה זה ליטנו ממצרים וכולי. כאן, ורק אז משה פונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו פתרון. כאן העם פונה למשה בתלונה, משה לא עונה לעם באף מילה. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, מדגיש אבן עזרא, מפני הקהל כדמות בורחים. הם נמלטים מהעם אל אוהל מועד, והקדוש ברוך הוא מציע את הפתרון. הבדל נוסף בין האירועים, והוא הבדל מעניין, הוא מעמד הנס עצמו. שימו לב בפרשת בשלח, מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? עבור לפני העם, קח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הקית בו את היאור, קח בידך והלכת. אתה לוקח איתך את זקני ישראל, אתה הולך, לאן אתה הולך? הם נמצאים ברפידים, הנני עומד לפניך שם על הצור בחורב, והקית בצור יוצאים מן המים, ויעס אין משה, בעיני זקני ישראל. אני חושבת שאפשר להגדיר את זה בתור נס במעמד קצת אקסקלוסיבי.
משה לוקח את הזקנים, נמצא על הצור, בנוכחות הקדוש ברוך הוא בעצמו, אגב, הנה אני עומד לפניך שם על הצור, יוצאים המים, כנראה זורמים עד לרפידים, שם שותים אותם בני ישראל. בפרשה שלנו, בפרשת חוקת, האלמנט של הפומביות של הנס הוא אלמנט מאוד מודגש, תשימו לב גם בדברים, קודם כל, כבר לפני כן, המילים הקהל, לא היה מים לעדה, והקהלו על משה ואהרון, כל האירוע, אירוע מאוד ציבורי, ובציוויו של השם למשה, בפסוק ח', קח את המטה והקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימיו, המעמד הוא מעמד שהפומביות היא חלק חשוב ממנו, אנחנו נראה את זה גם בהמשך, כשנתייחס לתוכחה של הקדוש ברוך הוא למשה על אופן הביצוע, נדבר על זה בהמשך. אז אלה כמה הבדלים בולטים בין שתי הפרשות האלה. אנחנו קצת נעזר בהם, כאשר נתייחס עכשיו לשאלה של, שאני קוראת לה חטא ועונשו. אז מה היה חטאו של משה? הבנתי ממר כהן שהנושא השנתי הוא הנושא של שאלה אחת ותשובות הרבה. אני מניחה שדיברתם על זה, אבל לפעמים כשיש הרבה מאוד תשובות לשאלה אחת, זאת אינדיקציה לכך שאף תשובה היא לא באמת מניחה את הדעת. כשיש תשובה טובה לשאלה, אנחנו לא מחפשים תשובות נוספות. אני לא חושבת שהרבה פרשנים שואלים את עצמם, מה חטא עם ישראל בחטא העגל? מפני שהתשובה היא מובנת מאליה. כאן כשאנחנו מחפשים את החטא של משה, יכול להיות, יש הרבה מאוד הצעות פרשניות, חלקן יותר צפויות, חלקן יותר מפתיעות. כולן אולי מעידות שהדברים לא עד הסוף ברורים. אני חושבת שמה שמעצים את השאלה, זה גם שאלת הפרופורציה שבין החטא לעונש. משה נענש בעונש החמור ביותר שאפשר היה להעלות על הדעת בעבורו באופן אישי, ממילא אנחנו מצפים שהחטא יהיה כזה שיהלום את חומרת העונש שמשה קיבל בגללו. אז אמרנו, פרשנים רבים מחפשים מהו החטא של משה, יש עוד ג'אנר של פרשנים שעושים בעצמם את ספירת המלאי הזאת, או סוקרים בעצם את האפשרויות השונות, מציעים אפשרויות שונות מה יהיה החטא של משה, ומנסים להפריך אותם אחת-אחת, אבן עזרא עושה את זה, הרמב"ן עושה את זה מאוד בעריכות, וגם בחריפות לפעמים. אומר על זה השד"ל, זה נמצא אצלכם בדף ובקור אחד. אם תרצו שאני אשתף מסך אפשר, אבל אם יש לכם את זה, אני פשוט אקריא. מקור אחד, אומר השד"ל, משה רבנו חטא חטא אחד. בבקשה לשתף את הדף. בשמחה, כבר אני משתפת. ולא אומרים השד"ל, אלא שד"ל. אחד, שד"ל. בלי היי. נכון. שדל בלי היי. עמכם הסליחה. הנה, במקור אחד, אני רואה שיש פה איזושהי טעות הקלדה. רגע, סליחה. הייתה לי פה תקלה. הנה, לא, נראה לי דרך כלל. בסדר? רואים? זה עובד. מקור אחד, ה-14 פה הוא טעות. משה רבנו חטא חטא אחד, והמפרשים העמיסו עליו 13 חטאים ויותר, כי כל אחד מהם בדה מליבו עוון חדש. אשר על כן כל ימי נמנעתי מלהעמיק החקירה בדבר הזה, מיראה שמה מתוך חקירותיי יצא לי פירוש חדש, ונמצאתי גם אני מוסיף עוון חדש על משה רבנו. אף על פי כן אנחנו נסתכל על כמה מההצעות, אנחנו כמובן לא נזכור את כל האפשרויות, אנחנו נציע כמה, נבחן כמה מההצעות המרכזיות. אני אעיר אולי עוד הערה אחת קטנה לגבי העונש. אני חושבת שגם בלי סיפור החטא, אנחנו מרגישים באופן אינטואיטיבי אולי, שנכון היה שמשה, אני אומרת בזהירות כמובן, אבל שנכון היה שמשה רבנו לא ייכנס לארץ. אנחנו על סף של עידן חדש, דור חדש עומד להיכנס לארץ, משה ליווה את העם הזה שנים ארוכות, הוא נולד במצרים, הוא גדל במצרים, הוא יצא איתם החוצה, עבר איתם את כל תלאות המדבר. כשם שמרים מתה בתחילת הפרשייה שלנו, כך גם דור ההנהגה כולו בעצם יכול להיות שהגיע זמנו להתחלף לקראת הכניסה לארץ. אבל ברור שהקדוש ברוך הוא הרי לא מחפש תירוץ למה לתלות בו את מותו של משה לפני הכניסה לארץ, לכן אנחנו בכל זאת מצפים שיהיה, כמו שאמרנו, קשר ענייני
מתבקש בין החטא לבין העונש הספציפי הזה. אז כמו שאמרתי, אנחנו נבדוק כמה מההצעות הפרשניות בשאלה מה היה החטא של משה. אני מציעה שבשביל המבחן, בשביל הבדיקה הזאת, אנחנו נשתמש בשלושה מבחנים. המתודה שלנו תהיה לעזר בשלושה מבחנים די אינטואיטיביים, אבל אני אציג אותם בכל זאת. המבחן הראשון שנשתמש בו הוא מבחן טקסטואלי פשוט. יש לנו פה סיפור עם התחלה, אמצע וסוף, הוא לא ארוך, אבל הוא די מפורט. יש להניח שכל המידע שאנחנו צריכים כדי להבין את הסיפור, נמצא פה בתוך הטקסט, ולכן אנחנו מצפים שהחטא הזה יהלום את הדברים שהכתוב מספר לנו על חטאו של משה. אגב, הצד השני של המטבע הוא שאנחנו גם מניחים שהמידע בטקסט הזה הוא לא מיותר, זאת אומרת, פירוש שסותר את הדברים האלה או מתעלם מהם, הוא גם כן פירוש שאולי לא נותן לנו תשובה מספיק טובה. המבחן השני, הזכרנו אותו כמה פעמים, הוא השאלה של הקשר בין החטא שאותו אנחנו נבחן לבין העונש, האם באמת יש קשר ענייני שמסביר את הדברים ולא נעריך בזה שוב. המבחן השלישי הוא בעצם מבחן שמוגש לנו על מגש של כסף. הרי אנחנו לא צריכים לנחש הרבה. כאשר הקדוש ברוך הוא מעניש את משה ואהרון, הקדוש ברוך הוא בעצמו מנמק את העונש הזה ומסביר בכמה וכמה הזדמנויות על מה הוא מעניש את משה ואהרון. אנחנו נסתכל עוד רגע ביחד על הנימוקים האלה, אבל אנחנו, כמובן שהפירוש שאנחנו נבחן צריך לעלות בקנה אחד עם ההסבר של הקדוש ברוך הוא עצמו. עכשיו אנחנו נסתכל שוב עכשיו הפעם בראש הדף הזה. יש כאן ארבעה מקורות, שלושה מהם בספר במדבר, אחד בספר דברים, שלושה מקומות שבהם הקדוש ברוך הוא מזכיר את הסיבה לעונשו של משה. הראשון הוא פה בפרשה שלנו, המקור מצד ימין, ויאמר השם אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ אשר נתתי להם. המקור השני, מיד פה בהמשך, לקראת מותו של אהרון, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בהור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, יאסף אהרון אל עמיו כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על אשר מריתם את פי למי מריבה. המקור השלישי הוא בהמשך, אני מסתכלת עכשיו על המקור השמאלי ביותר, ויאמר השם אל משה עלה אל הר העברים הזה וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, ראית אותה ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך, אשר מריתם פי במדבר צין במריבת העדה להקדישני במים לעיניהם, הם מי מריבת קדש מדבר צין. והמקור האחרון בחומש דברים, כאשר משה עצמו מתקרב אל מותו, וידבר השם אל משה בעצם היום הזה לאמור, על ליל הר העברים הזה, הר נבו אשר בארץ מואב, אשר על פני יריחו, וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה, ומות בהר אשר אתה עולה שמה, והאסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, והאסף אל עמיו. על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל במין ריבת קדש מפרצין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ ושם לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. המוטיב שמחוזר פה בצורה מאוד בולטת בשלושה מהמקורות הוא ההקדשה, להקדישני לעיני בני ישראל. בשניים מהמקומות יש את ההמריית פי השם, אשר מריתם את פי. על אשר מעלתם בי, אנחנו נדבר על זה אולי בהמשך, יכול להיות שזה דומה להמריית פי השם, יש פה משהו אולי קצת יותר חריף אפילו מאשר רק סטייה מדבר השם, אלא ממש משהו שנראה כמו פגיעה באמון. ולא האמנתם בי להקדישני, שזה שאלה פה, האם זה מוסב על אמונתם של משה ואהרון עצמם, או אמונתו של העם, גם בזה אנחנו ניגע בקצרה, קצת בהמשך. טוב, אנחנו נעבור עכשיו לכמה מההצעות הפרשניות עצמן, בשביל לבחון אותם בכלים האלה שהזכרנו. ההצעה הראשונה, רגע, אנחנו נצא אולי, נשאיר את המסך משותף אולי בינתיים, בסדר? זה נוח? זה בסדר? ההצעה הפשוטה והמוכרת ביותר כמובן היא העובדה שמשה מכה את הסלע במקום לדבר אליו. הפער בין הציווי לבין הביצוע הוא פער שהוא מאוד בולט בכתוב. רש"י כמובן מתייחס לזה ומזכיר את זה בתור חטא. רש"י, אני חושבת, לא מופיע לכם בדף המקורות, אני מתנצלת שוב, אני אצטט אותו. בדיבור המתחיל על הכאת הסלע פעמיים אומר רש"י,
שבראשונה לא הוציא אל הטיפין, לפי שלא ציווה מקום להקותו, אלא ודיברתם אל הסלע, והם הדיברו אל סלע אחר ולא הוציא, אמרו שמה צריך להקות כבראשונה. בהמשך אומר רש"י על המילים יען לא האמנתם בי, כי לה כתוב שאלמלא חטא זה בלבד, היו נכנסים לארץ וכולי. זאת אומרת, החטא הוא הקעת הסלע כאשר בעצם הם נצטוו לדבר אליו. החטא הזה הוא חטא חמור, מפני שיש פה, מבחינת המריית פי השם, בוודאי שיש פה פעולה שהיא מנוגדת באופן ברור לציווי שאותו הם הצטוו. אבל הרמב"ן שמתנגד ותוקף אפילו את התשובה הזאת של רש"י, אומר, אם הנימוק הוא להקדישני לימי בני ישראל, אז האם הקעת הסלע היא נס קטן יותר מאשר הדיבור אל הסלע? נסתכל רגע במקור 2 על דברי הרמב"ן שמבקר את פירוש רש"י. הוא מעלה פה בעצם 3 שאלות. הוא אומר, א', ואם הייתה כוונה, זה כמובן מובא פה בקיצור, מפני שהפירוש הוא ארוך, במקור 2, ואם הייתה כוונת האל התברך שידברו בלבד אל הסלע, מה העניין ללקיחת המטה? ואם היה החטא על שהיכה משה את הסלע שלו במצוות שולחו, במחטא אהרון. ואין הנס גדול בדיבור יותר מההקעה, כי הכל שווה אצל הסלע. זאת אומרת, אומר הרמב"ן 3 דברים. קודם כל, מהמשפט הראשון, אפשר להבין שהרמב"ן סבור שאולי הכוונה של הקדוש ברוך הוא כן הייתה שיקעו את הסלע. מה העניין ללקיחת המטה? זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מצווה על משה לקחת את המטה, לא בכדי משה באמת מבין שהוא אמור להקות את הסלע. השאלה השנייה היא על אהרון, לא נתייחס לזה, לא ניכנס לזה, אבל אני כן אעיר בכוכבית, שכל התפקיד של אהרון פה, גם בהוראות שהם מקבלים, גם בשלב הביצוע וגם בשלב הענישה, זה נושא שמעורר הרבה מאוד שאלות. לפעמים הפנייה היא בלשון יחיד, ולפעמים הפנייה היא בלשון רבים, העונש הוא בוודאי על שניהם, אבל זה לא נושא השיעור הזה. אבל הרמב"ן כן שואל, מה חטאו של אהרון אם כך? בנקודה השלישית, כמו שאמרנו, ההקעה כשלעצמה היא לא פוגעת בהקדשתו של הקדוש ברוך הוא, שהרי הנס הוא אותו נס מים בסופו של דבר יצאו מהסלע. גם הרשב"ם לפי הרמב"ן, אנחנו נתייחס לזה אולי בסוף. הרמב"ן הולך במהלך די מורכב וסבוך, דווקא לא התכוונתי להתייחס פה לחטא לפי הרמב"ן, אבל כנראה שהחטא לפי הרמב"ן הוא ההקעה הכפולה. אני יכולה רגע להקריא לכם את דבריו בסופו של דבר, אומר הרמב"ן, רק שנייה. אתם יודעים מה, אנחנו נתייחס לזה אולי בסוף הדברים, בסדר? החלק שבעיקר רציתי להביא פה מהרמב"ן, היא ההתמודדות שלו עם ההצעות האחרות. בסופו של דבר הוא אומר שההקעה הכפולה היא החטא של משה ואהרון. אגב, גם באמת על ההקעה הכפולה, הפעמיים הוא גם מושם באמת דגש בכתוב. הרשב"ן גם כן מתייחס להקעה, אלא שהוא באמת, גם בהמשך לדברים שאמרנו, מתייחס לזה בתור שגגה של משה, תסתכלו על מקור 3. המנסה לאזן נוציא לכם מים, ומספק אמר משה כן, שטעה במה שאמר לו הקדוש ברוך הוא קח את המטה, ולא האמין שבדיבורו עם הסלע יוצאים ממנו מים, אלא בהקעת המטה, כמו שעשה ברפידים. ומה שאמר לו הקדוש ברוך הוא ודיברתם, היה סבור שזוהי דיבור אל הסלע בהקעה במטה. אגב, גם אבן עזרא אומר שיש הסבורים שהמילה דיבור אפשר להבין אותה כהקעה, או כמובן שולל את האפשרות הזאת. אני ממשיכה, ולכך היכה פעמיים בסלע כעין חימה וכעס, ומספק אם יוצאים מים הרי טוב, ואם אין, אדבר אל הסלע אחריכם. והקדוש ברוך הוא הסכים על ידי משה לצאת מים על ידי הקעתו, ואף על פי כן נהנה שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. עכשיו תראו איזה משפט יפה, ולפי שידעתי אני המפרש, שמשה רבנו לא היה כי אם שובג לעבור על דברי הקדוש ברוך הוא, לפיכך אני זקוק לפרש כי משה רבנו טעה כמו שפרשתי. זאת אומרת, אומר הרמב"ן, אומר הרשב"ם באופן, ביושרה פרשנית, אומר, מכיוון שלא יעלה על הדעת שמשה מזיד לעבור על דברי הקדוש ברוך הוא, אין לי ברירה אלא לפרש שבאמת הוא שגג. ויש סיבות טובות להניח שהוא שגג, כמו שאמרנו, התפקיד של המטה פה באמת, באמת מעורר סימני שאלה כבר משלב הציווי. הצעה פרשנית אחרת מאוד מוכרת היא הצעתו של הרמב״ם, ב8 פרקים, בהקדמה למסכת אבות, בפרק ד', כאשר הרמב״ם עוסק בנושא של המידות הטובות שהן המידות הממוצעות. אדם לא צריך לסתות
לאף אחת מן הקצוות בתכונותיו ובמידותיו, והוא מסביר איך המצוות נועדו לאזן אותנו, לתקן את הסטייה שלנו מהמידה הטובה חזרה למידה הממוצעת. נקריא עכשיו את הרמב״ם במקור 4. וחטאו עליו השלום הוא שנטל לצד אחד מן הקצוות ממעלת המידות, והיא הסבלנות. כאשר נטל לצד הרגזנות באומרו, שמעו נאמורים, דקדק עליו השם יתברך, שיהיה אדם כמוהו כועס לפני הדת ישראל במקום שאין ראוי בו הכעס, וכיוצא בזה בדין האיש ההוא, חילול השם הוא, מפני שמתנועותיו ומדבריו כולם למדים, והיו מקווים להגיע בהם אל הצלחת העולם הזה והעולם הבא. כאשר ראו שכעס, אמרו שהוא עליו השלום, ודאי אין לו פחיתות מידה, ולולי שהיה יודע שהשם יתברך כעס עלינו בבקשת המים, ושאנחנו יחסנו, הוא יתברך, לא היה כועס, ואנו לא מצינו שהשם יתברך כעס ודברו אליו, וזה העניין. בעצם, שימו לב שבדברי הרמב״ם יש שני מוקדים לחטא הזה. אחד הוא החטא שנוגע לאישיותו של משה עצמו. משה עצמו נטע לקצד הכעס ולא פעל בצורה המאוזנת יותר בין מידת הסבלנות למידת הכעס. ובאמת, הנאום של משה פה לעם הוא נאום מאוד חריף, הנאום של שמעו נאמורים. הנקודה השנייה שמחדד הרמב״ם היא לא רק בתכונותיו של משה עצמו, שצריך להוות דוגמה אישית לעם, אלא בכך שמשה הוא הנציג של הקדוש ברוך הוא במעמד הזה, ולכן הכעס שלו מיוחס על ידי העם לקדוש ברוך הוא עצמו. לולא שהיה יודע שהשם יתברך כעס עלינו בבקשת המים, שאנחנו יחסנו, הוא לא היה כועס. זאת אומרת, כעסו של משה מיוחס להשם, גם כאשר השם עצמו בעצם לא התכוון בכלל לכעוס על העם. אם באמת זה החטא של משה והדגש הוא על הכעס, אז אם אנחנו נחזור למבחנים שהזכרנו קודם, אז זה כן מסתדר עם הלהקדישני, מפני שהייחוס של הכעס לקדוש ברוך הוא פוגע אולי במעמד של קידוש השם. זה לא כל כך מסתדר, אני חושבת, עם ההנמקה שנוגעת למרי, איפה היה פה מרי של משה. כאן, במקרה הזה, הרמב״ן יוצא נגד ההצעה הפרשנית של הרמב״ם מאוד בחריפות, כדרכו לפעמים, תראו את מקור 5, אומר לנו ככה, בעצם הרמב״ן פה, אני חושבת אפשר לומר, 4 נימוקים שונים סותר את דברי הרמב״ם. הוסיף הבל על הבלים, שהכתוב אמר מריתם פי, שעברו על דברו, ואמר לא האמנתם בי, שלא האמינו לבו, אין העונש בעבור שכעס. בסדר, נעשה פה רגע הפסקה. הסיבה הראשונה, אומר הרמב"ן, שים לב, הפירוש שלך, הרמב"ם, לא עולה בקנה אחד עם הנימוק של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר, מריתם פי, הוא אומר, לא האמנתם בי. הוא לא אומר להם יען בגלל שכעסתם. נימוק ראשון. נימוק שני, הכתוב לא סיפר כלל שכעס, כי שמעו נא המורים תוכחת, כדרך ממרים הייתם עם השם. אומר, בכלל לא צריך לקרוא בדבריו של משה כעס. סיבה שלישית, ועוד כי אהרון לא כעס מימיו, כי בשלום הוא מישור הלך מעודו. והרי העונש הוא גם על אהרון, אם ככה החטא הזה הוא לא משותף לאהרון. ושימו לב עכשיו לנימוק הרביעי, ועוד שאי אפשר שלא היה כעס גדול מעת השם עליהם, והסופה מריבה עם משה, ובכל הניסיונות במדבר, חטאם הגדול כשאמרו למה היה ליתנו במצרים, ובכאן כתוב מפורש, הם עמי מריבה שרבו בני ישראל את השם. ומה פשע גדול מזה? ומשה אמר, גם בי התענף השם בגללכם לאמור. אם כן, הם חטאו וגרמו כל הרעה הזאת, ולדברי הרב, אין להם בכלל המעשה, אין להם בכל המעשה, זה חטא ופשע כלל. זאת אומרת, אומר הרמב"ן, לי נראה שזה טיפה אולי סותר את מה שהוא אמר בהצעה השנייה שלו, הוא אומר, גם אם משה כעס, בוודאי שהכעס הזה היה מוצדק, ובוודאי ובוודאי שגם הקדוש ברוך הוא עצמו כבר כעס על העם, הרי לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא לא יכעס עוד פעם על התלונות האלה ועל המרי הזה שהיה במדבר כבר לא בפעם הראשונה ולא בפעם השנייה. אם כן, גם עם התשובה הזאת, אנחנו נשארים עדיין עם חצי מתאוותנו בידינו. אני כן, אם נחזור רגע למבחנים הראשונים, אני כן יכולה להעיר שנדמה לי שההצעה של הרמב״ם כן מסתדרת עם הטקסט עצמו, מפני ששמעו נאמורים בדבריו של משה,
מקבל בולטות גדולה, הוא בהחלט מעמד מאוד משמעותי בתוך הסיפור הזה. אין פה התייחסות ישירה לנושא העונש. יכול להיות שההנחה היא שאם החטא חמור עד היום, אם אלא הוא מצדיק גם עונש חמור לא פחות. הצעה פרשנית שלישית שנתייחס אליה, היא הצעה שמובאת בדברי הרמב"ן בשם רבנו חננאל. תראו את מקור 6. אומר הרמב"ן, והקרוב מן הדברים שנאמרו בזה הם דברי רבנו חננאל שכתב, כי החטא הוא אומרם, המן הסלע הזה נוציא לכם מים, וראוי היה שיאמרו, יוציא השם לכם מים. לכן בכל הניסים יודיעום כי השם יעשה עמהם להפליא. ואולי חשבו העם, כי משה ואהרון בחוכמתם הוציאו להם מים מן הסלע הזה. וזהו, לא קידשתם אותי. אני כן אעיר, שבהמשך דבריו, נדמה לי שרבנו חננאל בעצמו מחדד, שעוד אחת מהסיבות שהופכת פה את לקיחת הקרדיט הזאת לבעייתית, היא שכמו שראינו בפרשת בשלח, שם הנס עצמו מתרחש במעמד הקדוש ברוך הוא, הנני עומד לפניך שם על הצור בחורב, ברור שהקדוש ברוך הוא אחראי כרגע על השפע, על שפע המים שבאו מהסלע, ואילו כאן הקדוש ברוך הוא לא נוכח, ולכן זה מעצים את את הבעייתיות. נחמה ליבוביץ' מציינת אגב, היא מזכירה שאנחנו מדברים פה על עם שיצא ממצרים עם תרבות של חרטומים, זאת אומרת שנציג שמייחס לעצמו ניסים ונפלאות, סליחה, הוא לא רק עניין מוכר, הוא גם עניין בעייתי בהיסטוריה של העם. אני כן רוצה להעיר בקשר לזה, אני אזכיר את נושא העיתוי, אנחנו נמצאים 40 שנה אחרי היציאה עם מצרים, כך שאני לא יודעת אם תודעת החרטומים היא עדיין כל כך בולטת בתודעה של העם ובזיכרון שלו. כך או כך, ברורה לנו ההצעה הזאת, ההצעה אומרת ש... משה ואהרון לקחו לעצמם את או משה לקח לעצמם את הקרדיט על הוצאת המים מן הסלע. נדמה לי שאחד מהקשיים בפירוש המוצע הזה הוא שהאמירה הזאת, המן הסלע הזה נוציא לכם מים, השימוש בגוף שני הוא לא נושא שמקבל המון בולטות בתוך הטקסט. זה לא משהו שהכתוב שם עליו דגש מיוחד, זה לא מובן מאליו שיש כאן איזה קושי. זה כן מתיישב עם הנימוק של הקדוש ברוך הוא של הלהקדישני. זאת אומרת, אני חושבת גם שאולי זאת המוטיבציה של רבנו חננאל לראות בזה את החטא, מפני שאם יש דגש רב כל כך בדבריו של הקדוש ברוך הוא על הפגיעה בקידוש השם, אז בוודאי שכאן יש לנו הסבר למה הייתה פגיעה בקידשתם אותי. לא לגמרי ברור המריתם את פי. עדיין יש לנו פה שאלה על איפה יש פה המריית פי הקדוש ברוך הוא. עוד שאלה מעניינת עולה על הפירוש הזה, אם נסתכל על ההצעה הבאה. ההצעה הבאה היא של רבי יוסף אלבו בספר העיקרים, זה נמצא במקור 7, והוא בעצם אומר משהו שהוא אפשר לראות בו הצעה הפוכה. למה שאמרנו עכשיו. נקרא יחד את מקור 7. אומר רבי יוסף אלבו, ואולם עיקר החטא שעליו באה השבועה היא, שהיה בעניין ההוא מיעוט אמונה, כמו שאמר הכתוב, יען לא האמנתם בי. ומי שיראה הנביא שראוי שיעשו על ידו ניסים, בלתי עושה אותם להצלת האומה, הנה הוא בלי ספק גורם להטיל ספק באמונה. שהרואה יחשוב שאין האמת כמו שמעיד הכתוב, שהטבע נכנע ומשועבד למקיימי המצוות, ויבואו להטיל ספק בתורה. כל שכן שיראו הנביא עצמו שניתנה התורה על ידו, שאינו נשען על האמונה הזאת לגזור עומר ולדבר דבר כנגד הטבע לשנותו ממנהגו, או לחדש אותו מופת, עם היות הנביא ההוא ממי שראוי שיעשו על ידו ניסים. וזה בלי ספק גורם לחילול השם ולהטיל ספק באמונה. וכאילו הנביא עצמו מסופק עם הדבר אמת, שישתנה הטבע על פי דברו. ועל זה נאמר, יען לא האמנתם בי. והם, עליהם השלום, אף על פי שעשו זה לרוב הנבטנותם, שלא היו רוצים ליטול התרה לעצמה מבלי מצוות השם, מכל מקום נחשב לאבון ולמיעוט אמונה מפני חילול השם שנמשך מזה. בעצם, אומר רבי יוסף אלבו, משהו הפוך לגמרי ממה שאמר רבנו חננאל. הוא אומר, אם נגיד את זה בצורה קצת בוטה,
הוא אומר למשה ואהרון, מה אתם בורחים לאוהל מועד? למה יש בעיה, יש מצוקה קיומית, אתם נביאים עם כתפיים רחבות, שראוי שיעשו על ידכם ניסים, תציעו מיד את הפתרון, כל עצמכם את האחריות להציע פתרון לעם, ולהוציא להם מים מהסלע, מה אתם בורחים אל אוהל מועד, כאילו אתם חסרי אונים. הדבר הזה משדר לעם חוסר אמונה או ספק האם יש פתרון. אז קודם כל באמת אני חושבת שזה הפוך לגמרי מה שאמר רבנו חננאל, שהרי רבנו חננאל אמר, לא יעלה על הדעת שמשה ואהרון ייקחו לעצמם קרדיט או ינהגו בעצמם באירוע שבו ברור שהקדוש ברוך הוא זה שעושה את הניסים. שאלה נוספת על הפירוש הזה של רבי יוסף אלבו היא שאנחנו, זה לא אירוע ראשון במדבר שבו יש איזושהי מצוקה קיומית. ובדרך כלל אנחנו לא רואים שמשה מייצר את הפתרונות או מציע ניסים מטעמו או ביוזמתו, כמעט תמיד הקדוש ברוך הוא מוזעק למערכה ומציע את הפתרון, בין אם זה בחס ובין אם זה לא בחס, גם במראה וגם עם הסלב וגם עם המן, הקדוש ברוך הוא נותן את המענה לעם באמצעות משה. זאת אומרת, הפירוש הזה נשען, אם נחזור רגע למבחנים שלנו, הפירוש הזה גם אין לו אינדיקציה מובהקת בכתוב. הפירוש הזה בעצם נשען על ההנחה שלנו, איך היינו מצפים ממשה לנהוג במעמד. אני חושבת שהמוטיבציה העיקרית היא באמת הלא האמנתם בי להקדישני. אז אני חושבת שזה המפתח שעומד בבסיס הפירוש הזה, אבל אנחנו רואים שגם הוא עדיין משאיר אותנו עם חצי תאוותנו בידינו. אני רוצה להציע פירוש נוסף שמתייחס אליו, הוא מבוסס במידה רבה על דבריו של הרב סמט, נדמה לי שבסדרה השנייה שלו, לפרשות השבוע. מציע הרב סמט הצעה איך למקד את החטא של משה, כשהוא מבסס את ההצעה על שני דגשים מרכזיים. הדגש הראשון שמבקש הרב סמט לשים הוא העובדה שבאמת באירוע הזה, אם קוראים את פרשת חוקת בפני עצמה, בלי הנחות מוקדמות, אין כאן שום אינדיקציה לכעס של הקדוש ברוך הוא. כאשר משה בא אל השם, משה ואהרון באים אל פתח אוהל מועד, הקדוש ברוך הוא לא כועס, הוא לא מעניש, הוא לא אומר אף מילה, הוא מיד מציע מענה ענייני לחלוטין, קח את המטה, הקהל את העדה. אפשר להגיד יותר מזה, המענה של הקדוש ברוך הוא מענה שמאוד מאוד שם דגש על מתן התשובה לעם בשפע, קח את המטה והקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימה, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקיטה את העדה ואת בעירם, בוא תיתן להם את המענה המלא לצורך שלהם. יותר מזה, כאשר אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כן כועס על תלונות העם, בחומה שלנו, רק עכשיו בפרשות שלח ובפרשות קורח, כאשר העם נוהג בצורה שבאמת מכעיסה את הקדוש ברוך הוא, ביטויי הכעס הם חד משמעיים, לא צריך לנחש אותם, ולא צריך להסיק אותם, ולא צריך להגיד שלא יעלה על הדעת שהקדוש ברוך הוא לא כעס. כשהקדוש ברוך הוא כועס, אנחנו יודעים שהוא כועס. בחטא המרגלים הוא אומר, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות, עקנו בפבר, הורישנו, אעשה אותך לגוי גדול. עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר הם המלינים עליי? בפרשת קורח, אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, יבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע. ביטויי הכעס הם מאוד ברורים, כאשר התלונה של העם מצדיקה את זה. אז דבר ראשון, האירוע הזה צריך לראות אותו בעיניים האלה, שמבחינת הקדוש ברוך הוא, לא היה כאן חטא של העם שהצדיק כעס. הנקודה השנייה, סליחה, שגם אותה כבר הזכרנו, אבל אולי לא שמנו עליה מספיק דגש, שאלת העיתוי. בעצם בחומש במדבר אנחנו מדפדפים שני דפים, ובמהלכם אנחנו עוברים בבת אחת 40 שנה. מפרשת שלח, שהייתה כמובן בתחילת המסע במדבר, עוברים 39 שנים עד לפרשה שלנו, כאשר אנחנו נמצאים על סף הכניסה לארץ. הזמן הזה שעובר הוא לא רק זמן, סליחה, הוא לא רק פרק זמן כרונולוגי, אלא מתרחש בינתיים מהפך, הדור, העם שמולו עומד עכשיו משה, עומדים משה ואהרון, הוא עם אחר לחלוטין מזה שהוא עמד לפניהם, לפני 39 שנה ברפידים.
גם אם יש פה אנשים שנכחו, שהיו שם ברפידים, קודם כל הם היו מאוד צעירים, היו צריכים להיות פחות מבני 20. דבר שני, אגב, אני מאירה פה בכוכבית, לא בטוח שהם בכלל הכירו את האירוע של הוצאת מים מן הסלע, כי כזכור, האירוע ההוא לא היה אירוע ציבורי באופן מיוחד. כך או כך, אנחנו מדברים כאן על דור אחר מדור יוצאי מצרים. הדבר הזה בולט גם בנוסח התלונה. אמנם, כל פעם שאנחנו רואים שהעם כפוי הטובה הזה מזכיר את מצרים בתור מקום שהם היו רוצים להישאר בו, או למה הוצאת אותנו מצרים, זה מאוד מאוד מקומם. הרי איך אפשר לשכוח מה היה במצרים ולמה יצאתם משם? איך אפשר בכלל לדמיין את מצרים בתור מקום נחשק? אבל אם נסתכל בנוסח התלונה שלהם, אם תסתכלו בפסוקים ג' וד', הדגש פה בתלונה הוא שונה מהדגשים בתלונות האחרות שהכרנו בעבר. נקרא שוב, ולמה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה למות שם אנחנו ובעירנו? ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים אין לשתות? שימו לב שהעם פה לא מבקש את סיר הבשר, והוא לא מזכיר את הקישויים והבטיחים של מצרים, הוא מדבר בעצם על שבעת המינים, הוא אומר, לא למה אנחנו לא אוכלים את הבשר של מצרים, הוא אומר, למה אנחנו לא אוכלים את החיטה והשעורה, זרע, ואת התאנה וגפן ורימון של ארץ ישראל. למה אנחנו עדיין כאן? זה קוצר רוח שמבטא את התסכול מהעובדה שהם עדיין במדבר, שהם עוד לא עברו לשלב הבא של כניסה לארץ. זאת לא אותה כפיות טובה של עם ישראל שיצא ממצרים והשאיר שם רגל אחת. שני העניינים האלה, אחד חוסר הכעס בדברה של הקדוש ברוך הוא, ושתיים, הבנה של מי הוא הדור שאיתו מדבר משה, הם מוקדים מאוד מאוד חשובים אם ככה להבנת האירוע הזה. משה ללא ספק כעס. הדברים שאומר משה, נחזור רגע עוד פעם לפסוקים, שימו לב לפרקב פרשת מים בתיאור האירוע בפסוק ת'. הקדוש ברוך הוא לפני כן הוא מצווה את משה, אומר לו, קח את המטה, תעשה כך וכך, ישקט את העדה. ויקח משה את המטה מלפני השם כאשר ציווהו. למה כאשר ציווהו? למה העניין כאשר ציווהו פה? אנחנו באיזשהו רצף של תיאור, של מה מתרחש עכשיו ואיך משה נותן את הפתרון לעם. אני חושבת שכאשר ציווהו פה זה קו פרשת מים, אומר לנו כאן הכתוב, עד כאן הכל בסדר. עד כאן עשה משה בדיוק את מה שהוא התבקש, הוא לקח את המטה מלפני השם, באמת יכול להיות שזה אותו מטה של אהרון, זה המטה כאשר ציווהו, זאת אומרת, זה באמת המטה שהקדוש ברוך הוא התכוון אליו. עד כאן כאשר ציווהו. מכאן והלאה משהו משתבש. ויקהילו משה ואהרון את הקהל, אכן הם התבקשו לעשות את זה מאוד פומבי, ויאמר להם, שמעו נא המורים, המנסה לזה נוציא לכם מים. זאת אמירה חריפה. שמעו נא המורים, מי נעשה לה איזה מים אפשר לשאול, האם זה חוסר אמון של משה, או שאפשר אולי לדמות את זה, תחשבו על קוסם שמראה קודם לקהל שלו את הכובע, אתם רואים שהכובע הזה ריק, כולם רואים שזה ריק, עוד רגע נוציא שפן. זה קצת אולי מזכיר את ה... אתם רואים את הסלע, האם יעלה על הדעת שמהסלע הזה יצאו מים, זה פרומו למה שהולך לקרות. אבל המילים החריפות, שמעו נא המורים, הם נזיפה מאוד קשה בעם. כאן בעצם אנחנו מבינים שיש את הסתירה ממה שהקדוש ברוך הוא התכוון, מפני שמשה מגיב לדרישה של העם כאילו הוא עדיין מדבר עם דור ההורים כפויי הטובה. משה ממשיך לייחס לעם את כפיות הטובה של דור יוצא מצרים, שהשאירו רגל אחת במצרים, ושכל הזמן דרשו הוכחות שהיציאה ממצרים משתלמת, שמובילים אותם אל משהו טוב יותר. אין להם שום סובלנות בעצם להתפתחויות הבאות. אבל דור הבנים הזה לא נושא איתו את הגעגועים למצרים, הוא מבקש בעצם מענה פה לבעיה הרבה יותר קיומית, קונקרטית, עכשווית, של חוסר מים, שהיא בעיה, כשהצורך עצמו הוא כמובן צורך לגיטימי, לא סתם הוא מקבל את המענה. לכן, כאשר משה פונה לעם בדברים החריפים האלה, משה בעצם מקלקל את כל המעמד. הוא לקח מעמד שצריך היה להיות מעמד חגיגי, מעמד, נקרא לו, מעמד של חסד. אני מזכירה שדיברנו על הדגש הגדול שהוא שם פה על הפומביות של המעמד. כל העם אמור להתקהל שלא כמו ברפידים. כל העם אמור לראות את משה מדבר אל הסלע.
כל העם באמת מתכנס, ושומע נזיפה מאוד קשה ממשה. כאן אנחנו מתחברים למה שהרמב״ם אומר, אתם זוכרים שהרמב״ם אמר, העם לא יודע שזה כעסו של משה, העם יודע שמשה הוא מתווך, הוא שליח, כל מה שמשה אומר מייצג את הקדוש ברוך הוא, ולכן כאשר משה אומר, שמעו לאמורים, העם שומע את הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה. זאת אומרת, משה לקח את האירוע הזה והפך אותו לאירוע מר. המים עכשיו שהעם הזה מקבל הם לא מים מתוקים, הם מים מרים, הם כמו שמעון האמורים. הם כבר מים שניתנים לו בנזיפה, ולא מים שניתנים לו באהבה. מכאן מאוד ברור עומק הכעס על ההקדשה. אשר מריתם פי במריבת על להקדישני במים לעיניהם, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל. בוודאי שיצאו מים, בוודאי שאירע נס, אבל זה נס מסוג אחר לגמרי ובצבע אחר לגמרי מהנס שאמור היה להתרחש. וכמובן מובן גם למה זה המריית פי השם, מפני שלא זה מה שמצטוויתם לעשות, מצטוויתם לתת להם מים באהבה ולא לתת להם מים בזעם. אני חושבת שנכון לחבר לכאן גם את הנקודה הנוספת של הפער בין הדיבור להקעה. הפער בין הציווי לדבר להקעה שנתרחשה בפועל הוא פער שהוא מאוד בולט בכתוב, ואומנם נכון מה שהרמב"ן אומר שגם הוצאת מים מסלע באמצעות הקעה זה בהחלט אירוע ניסי ולא דבר יום ביומו. אבל עדיין יש הבדל באירוע. הקעה של סלע היא אקט אלים, היא הוצאת מים מהסלע בכוח. הדיבור הוא משהו אחר לגמרי, הוא משהו הרבה יותר דיאלוגי. תסתכל רגע על דברי רש"י פה למטה, במקור 8, אומר רש"י, להקדישני, שאילו דיברתם אל הסלע והוציא, הייתי מוקדש לעיני העדה ואומרים, מה סלע זה שאינו מדבר ואינו שומע ואינו צריך לפרנסה מקיים דיבורו של מקום? קל וחומר אנו, זאת אומרת, אם ניקח את זה אפילו עוד שני צעדים קדימה, לא רק שזאת חוויה אחרת לגמרי לראות סלע נענה לדיבור, אלא שהעם הזה עומד להיכנס לארץ ישראל. נושא הציות לציווי הוא נושא שהולך להיות מאוד מרכזי בעתידו של העם הזה, ולא סתם הוא מקבל גם דגש רב בנאומיו של משה בספר דברים. החוויה הזאת של לראות היענות של סלע לדברים שנאמרים לו, אמורה הייתה אולי להיות חוויה גם כן מכוננת ובלתי נשכחת בשביל העם. אומר גם שדל, הן אמת כי אין הנס גדול בדיבור מבהקעה, כי הכל שווה אצל הסלע, אבל מכל מקום לעיני ההמון, הדיבור אל הסלע היה מטמיע יותר, והיה שם שמיים מתקדש יותר. אם כן, אנחנו רואים שההצעה הזאת מסתדרת גם עם הטקסט, גם עם הנימוק של הקדוש ברוך הוא, ואני חושבת שאם ככה קל גם להסביר למה היא מתיישבת היטב עם העונש, מפני שאם משה, מבחינתו, עדיין מנהיג את דור יוצאי מצרים, אז פחות מתאים שהוא ייכנס עכשיו עם הבנים שלהם לארץ, מפני שעכשיו מדובר בדור אחר. אי אפשר להמשיך להנהיג אותם, כאשר ממשיכים לזקוף לחובתם את כל התלונות של ההורים שלהם, ואת כל הקשיים שמשה ואהרון חוו במדבר עם דור ההורים. באמת יש פה צורך בהנהגה אחרת שרואה את העם הזה, את הדור הזה, בשביל מה שהוא, על יתרונותיו ועל חסרונותיו הרבים ללא ספק, אבל הם חסרונות אחרים. זה לא לשאת את אבון האבות על הבנים. ובאמת, רק לקשור את הסיפור, אומר לנו אבן עזרא, הפרשה שלנו התחילה במותה של מרים, ותמות שם מרים ותיקבר שם. אנחנו מכירים את המדרש, שאומר שלכן לא היה מים לעם, בגלל שבעירה של מרים נפסק יחד איתה, אבל בעצם פשט הכתובים הוא שהסיפור הזה מספר לנו איך מת עכשיו דור ההנהגה כולו. מרים מתה, מספר לנו עכשיו הסיפור הבא על מותם הצפוי והקרב של אהרון ומשה, באמת אהרון מת מיד בסמוך לאחר מכן, ובעקבות הסיפור הזה אנחנו גם מבינים את הפרידה ממשה. זהו, עד כאן הדברים שרציתי לעסוק בהם, אפילו עמדתי בזמן אני חושבת. תודה רבה.